מטופלים באמת יכולים לסבול מספסטיות מסיבות שונות. יכולים לסבול מספסטיות אחרי שבץ מוחי, טראומה, גידול, יכול להיות מחלות בחוט השדרה. אבל עצם זה שיש למטופל ספסטיות לא אומר בכך שהוא מטופל שצריך להיות מטופל בהזרקה של רעלן מרפא שרירים. אנחנו צריכים לבחון כל מטופל ולשאול את עצמנו כמה שאלות חשובות. השאלה הכי חשובה היא, האם הספסטיות הזאת בעייתית? האם אם אני אשפר את הספסטיות, הוא יתפקד יותר טוב, הוא יצליח לאחוז בדברים, הוא יצליח להתלבש, אולי הוא לא יוכל להתלבש, אבל זה יקל על המטפלים להלביש אותו ולרחוץ אותו, לשמור על היגיינה של ידיים. האם זה ישפר את ההליכה? חשוב לנו לזכור תוך כדי שחלק מהפגיעה התפקודית היא לא רק עקב הספסטיות, היא גם עקב החולשה. אם אנחנו מתרשמים שהחולשה היא המרכיב העיקרי, אז טיפול בספסטיות לא ישפר אותה, וחשוב שאנחנו נבין את זה ושהמטופלים יבינו את זה. בטיפול ברעלן מרפא שרירים, אני רוצה לעקוב אחרי התפקוד של המטופל ואיכות חייו. כלומר, אני רוצה לראות שהוא משתפר בתפקודים האקטיביים שלו, בתפקודים הפסיביים, וכן בהפחתה במידת הכאבים. חשוב לי לשפר את האיכות חיים ולא רק להפחית את הספסטיות עצמה. אז בטיפול במטופלים אנחנו באמת רואים השפעה מצוינת. אנחנו רואים מטופלים שחוזרים לתפקד, מטופלים שמצליחים לאחוז שוב בחפצים. וקצת לסיים בסיפור נחמד שככה נזכרתי בו במטופל, שבאמת השתפר מאוד יפה מבחינת כל התפקודים שלו, אבל משהו מאוד התרגש אחרי הטיפול שלו בספסטיות ליד, זה שהוא יכל לחזור לתחביב שלו, שזה היה כתיף דובדבנים עם המשפחה. שנתיים הוא לא יכל לקטוף איתם, ועכשיו הוא יכל סוף סוף להושיט את היד ולקטוף את הדובדבנים. ככה שאפילו דברים קטנים בחיים שאנחנו לפעמים לוקחים כמובן מאליהם, יכולים להביא לנו אושר גדול ולהשתפר עם הטיפול.